ברשות מוריי ורבותיי, קהל קדוש, נתן את השיעור הזה לעילוי נשמת חנה בת קמרי ולרפואה שלמה לדינה חיה בת מרגלית, אל נא רפא נא לה. השבת בעזר השם יתברך, נקרא פרשת בלק, שבה נמצאים כל הברכות, הברכות של בלעם, שהיו בהתחלה כללות, וכל הפרשה מתחילה בהתאמצות של בלעם להגיע לקלל את ישראל, למרות שהקדוש ברוך הוא אומר לו לא. וכל פעם יש לו סימן מהאתון וסימן מהמלאך, והקדוש ברוך הוא אומר לו שהוא לא רוצה. אבל הוא חירש. חירש ועיוור. למה הוא חירש ועיוור? כי הוא שונא, הוא אנטישמי. אנטישמיות זה לא המצאה של ה-BDS. אנטישמיות כבר היה מקודם. ואף על פי שהקדוש ברוך הוא מכריח אותו לברך את ישראל, והיה שם דבר בפי בלעם, אומר האור החיים, כמו חכה שמנו בפה. אף על פי כן, בסוף הוא יועץ עצה איך להחטיא את ישראל בעריות. זאת אומרת, היה מקולקל, נשאר מקולקל. זה שהוא מכיר במעלתם העצומה של ישראל, זה לא שלו, זה לא... צריך לדעת את זה. גם היום כל האנטישמים למיניהם, זה לא שהם לא מכירים את מעלת ישראל, מכירים את מעלת ישראל. מי שקורא את הכתבים של הנאצים עם מחשמם, הם הכירו את מעלת ישראל. כשהם עשו את הפרסומת שלהם נגד, אז הם השמיצו. אבל כשאתה רואה מה הם כותבים, הם הכירו את מעלת עם ישראל, הכירו את מדרגתם. אמרו, זה או אנחנו או הם. או שהתרבות של היהודים תנהל את העולם, כמו שניהלה עד עתה, או שהתרבות שלנו תנהל את העולם. זה מאבק, אין, כל השאר זה רק שיריים. או קודש ישראל להשם ראשית תבואתו, או ראשית גויים עמלק. זה או זה או זה. וזה באמת ככה. העולם הוא או נמשך אחרי התורה שיצאה מציון, או חלילה אחרי התרבות שיצאה מרומא. הגמרא אומרת, המלאך הרבה, כשזה קם זה נופל. ולכן גם אומר בלעם, בסוף, שבנבואה האחרונה שלו, וירד מיעקב ועביד שעיר מאיר, שריד מאיר, הכוונה רומא. זה אחרית הימים. אחרית הימים, זה או ירושלים או רומא. זו השאלה. וכדי להמחיש את זה, בשבוע שעבר ראינו כולנו את שגריר ארצות הברית, איך שהוא מגיע לדרך עולי הרגלים, במעלה מהשילוח לעיר דוד, לכותל הדרומי, לשערי חולדה, לכניסה לבית המקדש. יש כביש, הייתי שם יפה מאוד. עומד שם השגריר האמריקאי ובא ואומר, זה אתר מורשת חשוב לעם ישראל, אבל זה גם אתר מורשת חשוב לארצות הברית. כי כל התרבות של ארצות הברית בנויה על הערכים שיצאו מציון. כל התרבות שלנו, כל ההצלחה שלנו, כי אנחנו אימצנו את ה... נבואות שיוצאות מהמקום הקדוש הזה. לכן אני בא במיוחד, בא השגריר, בא השליח גרינבלט, באו שם לחנוך את הכביש הזה, הייתי שם, יפה מאוד. לחנוך אותו, לפתוח אותו, לומר, להדגיש, כי מציון תצא תורה לכל העולם, ודבר השם מירושלים לכל העולם. ונערו אליו כל הגויים, וזה בדיוק השאלה. מאיפה העולם יקבל מוסר? מתרבות העריות של בלעם, או מתרבות הקודש של עם ישראל. גם היום, זה המאבק. כל המאבק שאתם שומעים על הלהט"בים, וזה משם מתחיל.
כל הבלבול של משפחות כאלה במשפחות אחרות, זה מתחיל משם. ואנחנו קוראים מפה לשר החינוך לחנך את כל ילדי ישראל, בלי שינוי, לפי השכל הישר. כמו שחינכו מדור הדורות, שמשפחה זה אבא ואימא וילד, ולא כל הבלבולים האחרים, שמקורם בבלעם. יש ארבע פעמים שבלעם בא לקלל ונמצא מברך. בהתחלה הוא מדבר על השורש של עם ישראל. כן? כי... והישא משלו ויאמר, מן ארם ינחה לי בלק מלך מואב מהרי קדם. מהמקום הכי קדום. כשאני מסתכל על השורש של עם ישראל, אז כי מראש צורים הראינו מגבעות אשורנו. אני רואה את השורש של עם ישראל, את האבות ואת האימהות, זה צור. אי אפשר אותו לשבור. כל כך חזק השורש שלהם, מה פירוש? ברית אבות היא כל כך חזקה. מי יכול להפר אותה? השם קראת ברית עם, עם, עם האבות הקדושים. מי זה בלעם יכול להפר אותה? מי הוא? מה? מי זה פרעה? מי זה טיטוס? מי יכול להפר את הברית הזאת? בלעם לא מסוגל. לכן הוא אומר, אני לא יכול, מה יקוב לא קבוע אלו, מה יזם הזעם השם. זה ההתחלה. הנבואה השנייה הוא מדבר על, על הכניסה לארץ. יש כאלה שמנסים לעצור את הכניסה לארץ, סיחון, אוג, הוא. הוא אומר, אין סיכוי לעצור אותם מלרפת את ארץ ישראל. אין סיכוי. לאף אחד אין סיכוי. לאף אחד. למה? כי לא איש אל ויחזב, הוא בן אדם ויתנחם. הוא אמר ולא יעשה ודיבר ולא יקימנה. מה, אלוקים יבטיח וישקר? כבר אומר רש"י, כבר נשבע להם לאביהם ולהורישם ארץ שבע אומות, ואתה סבור להמיתם במדבר? מה עלה בדעתך בלק? וזה צריך לומר לכל מי שחושב, גם לטראמפ צריך לומר. לא איש אל ויחזב, הוא בן אדם ויתנחם. למי שחתם על הסכם אוסלו גם צריך לומר. זה הדבר ברור. אלוקים הבטיח, הוא לא יחזור בו. לא האיחוד האירופי ולא האיחוד האחר, ולא, זה לא משנה. אין שום... זה... מי אני? לא אני, בלעם אומר. בלעם אומר, זה לא הדתה. הנבואה השלישית היא על מלכות, מלכות בית דוד. גם מלכות שאול, על הפסוק, כי זה על מים מדוליו, מדלייו, וזרעו במים רבים, וירום מאגג מלכו ותנשא מלכותו, אומר רשי, וירום מאגג מלכו, זה שאול, מלך ראשון שנלחם עם אגג, מלך המלאק, ותנשא מלכותו, מלכות, עם עוצמה, זה דוד ושלמה, כתועפות הם לא, יש להם כוח, קרא שחב כארי וכלבים יקימנו. מי שקשור אליו, ברוך, מברכך ברוך, מקללך ארור, ועוררך ארור. והנבואה הרביעית היא על אחרית הימים. ובאמת הרמב״ם, כשהרמב״ם מדבר על אחרית הימים, הוא מצטט את הדברים שאמר בלעם, וזה חובה לנו, לכל אחד מאיתנו, לדעת, את מה שאמר בלעם. למה זה חובה? הרי לכאורה, כשבלעם אמר את הכללות שהתהפכו לברכות, עם ישראל בכלל לא ראה אותו. מי ראה אותו? יושבים איזה כמה אנשים בצד הזה, בצד ההוא, מסתובבים סביב מחנה ישראל. לכאורה, כל הברכות האלה, לא היינו אומרים בכלל לדעת אותם. איך נדע מהם? חכמנו אמרו, שמשה רבנו כתב ספרו ואת נבואת בלעם. זאת אומרת, באותה שעה שבלעם מקבל את הנבואה שלו, או את הדבר השם בפיו, באותה שעה גם מקבל את זה משה. חכמנו אמרו, שככה זה תמיד. כל פעם שנביא, שישעיהו קיבל נבואה, קיבל אותה גם ירמיהו, כל מי שהיה בדורו שמע אותה.
כל הנביאים שמעו את הנבואה הזאת. רק מה? הם יודעים שישעיהו נשלח, שירמיהו נשלח, שיחזקאל, שהושע, שצפניה, שעמוס, שמיכה. הם יודעים שפלוני קיבל את הנבואה לומר, אנחנו... מנה אנחנו יודעים את זה? כתוב הגמרא אומרת שנביא שכבש נבואתו חייב מיטה. אומרת הגמרא, איך תדע? איך תדע? איך תדע שהוא כבש נבואתו? אומרת הגמרא, כתוב כי לא יעשה השם אלוקים דבר כי אם גלה סודו על עבדיו הנביאים, כולם מקבלים את הנבואה, אחד נשלח לומר אותה. אז גם כאן אותו דבר, גם כשבלעם קיבל את הדברים, אז כל הנביאים קיבלו אותם, וכמובן משה רבנו. וכשמשה רבנו כותב את הדברים בספרו, אז לא מפי בלעם הוא אומר את זה, מפי עצמו הוא אומר את זה, כן? ומה שחשוב לנו לדעת מכל הדברים האלה, שאדם חייב להבין את הראשית של עם ישראל, את ברית אבות, לדעת, לקבוע אותה בדעתו, את האמצע, את הכניסה לארץ, את מלכות בית דוד, ואת אחרית הימים. לדעת את זה. ואיפה הדברים מתפרטים? בדברי הנביאים. דברי הנביאים, כולנו מכירים את הגמרא שאומרת שעמדו לעם ישראל נביאים כפליים כיוצאי מצרים. ואיפה כל הנבואות שלהם? לא נכתבו בתנך. מה נכתב? נבואה שהוצרכה לדורות נכתבה. ומה שלא הוצרך לדורות לא נכתבה. זאת אומרת, ישעיהו התנבא הרבה נבואות. הושע הרבה נבואות. אז להושע רק יש מעט נבואות שיוצרכו לדורות. לישעיהו, מה שהוצרך לדורות נכתב, מה שלא לא נכתב. אז אם אתה קורא איזה נבואה שנאמרה על מלחמת חזקיהו וסנחריב, זה לא רק סיפור מה שהיה, והנבואה שנאמרה לא רק לאותה שעה, אלא גם נאמרה לדורנו. לכן אם אדם רוצה לדעת מה השם מדבר אליך, אתה חייב ללמוד את דברי הנביאים. דברי הנביאים, דברי הכתובים, וכך רש"י מביא על הפסוק, ויתן על משה כחלותו לדבר איתו, שני לוחות אבן, לוחות העדות, וכתיסה, כתוב, אומר רש"י, ומופיע במדרש תנחומה, אמר רבי לוי, אמר רבי שמעון בן לקיש, מה זה כקלותו? קלותו צריך להיות כתוב עם וו, כתוב בלי וו, כאילו קלתו, כמו קלה. מה הקלה הזאת מתקפצת ב-24 תכשיטים? כך תלמיד חכם צריך להיות פיקח וזריז ב-24 ספרים. מה זה 24 ספרים? הכוונה ספרי תורה, נביאים וכתובים. כל אחד צריך להיות פיקח וזריז ב-24 ספרים. אז הנציב שואל, מאיפה למדת את זה? הרי זה נאמר על משה, נכון? ואיתן למשה כחלותו, קיבל את התורה וקיבל יחד איתו את כל הנביאים והכתובים. כן? כל מה שתלמיד עתיד, תלמיד עתיד ותיק עתיד לחדש, נאמר למשה מסיני. בסדר? אז משה 24 תכשיטים. למה אני? והסביר את זה הרב צבי זכרונו לברכה ואמר, כל תלמיד חכם הוא בחינת משה. כמו שמשה היה מקופת ב-24 תכשיטים, כך כל אחד ואחד מישראל צריך להיות בקיא ב-24 ספרים. לדעת מאיפה באת, איפה אתה עכשיו, ולאן אתה הולך. על הדבר הזה, יש דיון הלכתי מאוד מעניין. אנחנו בעזרת השם נדבר עליו היום. וכך כתוב בגמרא בכמה מקומות, גם בקידושין וגם בעבודה זרה. אמר רב ספרה, על הפסוק, אמר רב ישוע, משום רב ישוע בן חנניה, מה ידכתיב ושיננתם לבניך, אדם צריך לפנן את הדברים לבנו, אל תקריא ושיננתם, אלא ושילשתם. לעולם ישלש אדם שנותיו, שליש במקרא, שליש במשנה, שליש בתלמוד. אז הגמרא אומרת, את השנים אתה עושה, שנה, כאילו לכאורה, שנה אחת מקרא, שנה אחת משנה, שנה אחת תלמוד. מקשה הגמרא ואומרת, מי יודע כמה חי? אתה יודע כמה תחיה? מי איפה אתה יודע כמה תחיה? מה? אם אתה אומר, כל שנה אני אלמד, אז יכול להיות שאתה, אדם חלילה ייפטר באמצע, ואז השליש לא מדויק. לא צריך, אומרת הגמרא, ליומה. זאת אומרת, בכל יום, אדם יעשה שליש משנה, שליש מקרא, שליש משנה,
שליש תלמוד, כן? ובהמשך כתוב בעבודה זרה, על הפסוק אשר פיריו ייתן בעיתו, אמר רבא, אם פיריו ייתן בעיתו, אז בעליהו לא ייבול. ואם לאו, על הלומד ועל המלמד, כתיב לא כן הרשעים, אשר קים כמות שתתפנו רוח. זאת אומרת, אם לא לומד את זה כמו שצריך, התורה לא מחזיקה לו מעמד. זה בעיה. כן? טוב. יש פה מחלוקת ראשונים, בין רשי לבין תוספות. רשי מסביר מה זה ליומה. יש לך בשבוע שבעה ימים, כן? אז תחלק, יומיים אתה לומד מקרא, תורה, נביאים כתובים. יומיים אתה לומד משנה, ויומיים אתה לומד תלמוד. כך רש"י מסביר. מקשה תוספות, קושיה מאוד פשוטה. מי אמר שאדם לא עליכם ייפטר בסוף השבוע? אולי ייפטר באמצע השבוע, אחרית ימיו. אז שוב, השליש לא מדויק, נכון? על כן פירשו תוספות, פירוש ראשון, שבכל יום ויום ישלש שליש מהיום מקרא, שליש מהיום משנה, שליש מהיום תלמוד. אני לא שואל מה אתם עושים את זה. למה לא שואל? כי את התשובה אני יודע. תכף נראה שזה ממש הגמרא, תראו איך היא מדקדקת, לראות שלא יפסיד את השליש, שהשליש יהיה ככה על סרגל. כמה היא מדייקת? רש"י אומר בשבוע, שני ימים וקצת, אומר תוספות, זה לא יהיה מדויק. כל יום תעשה שליש, שליש, שליש. גם על תוספות של הקשות. באיזה שעה ביום אדם... זה לא מקשים עליו. עד כאן. בסדר? אבל תראו כמה הם דייקו שזה לא... שלא תלמד חלילה יותר גמרא מאשר מקרא, או יותר מקרא מאשר גמרא. כן? ככה גם פוסק הרמב״ם. היה בעל אומנות, והיה עוסק במלאכתו 3 שעות, כך מסביר, מתאר הרמב״ם את סדר יום של בן אדם, אם היה עוסק במלאכתו 3 שעות, ובתורה 9, אותן 9, קורא 3 מהם בתורה שבכתב, וב3 מהם בתורה שבעל פה, וב3 אחרות, מתבונן בדעתו להבין דבר מדבר. שזה נקרא תלמוד. תלמוד זה להבין. להבין דבר מתוך דבר, זה הגמרא, כל מי שלמד מה, יודע איך זה עובד, מנהלן וכו', כל ה... זה תורה שבעל פה. כמו שכתב הרמב״ם, פוסק השולחן ערוך. זאת, זה לא רק דבר שכתוב בגמרא, זה לא רק כתוב ברש"י, לא רק כתוב במדרש תנחומה, זה הלכה בשולחן ערוך. חייב, שימו לב למילה, לא המלצה, לא רצוי, חייב, חייב אדם לשלוש לימודו, שליש בתורה, שבכתב, דהיינו 24 ספרים, שליש במשנה, דהיינו תורה שבעל פה, ופירוש, תורה שבכתב בכלל זה, שליש בתלמוד, שיבין וישכיל להחריד דבר מראשיתו, ויוציא דבר מתוך דבר, וידמה דבר לדבר, וידון במידות שהתורה נדרשת בהם, עד שידע איך עיקר המצוות, ואיך יוצא האסור והמותר, וכיוצא בהם, דברים שלמד מפי השמוע. זאת אומרת, לימוד הגמרא, שליש היום. משנה, שליש היום. משנה ופירוש התורה, שליש היום. ושליש היום, תורה שבכתב, כ"ד ספרים, הכוונה, תורה, נביאים כתובים. כך פוסק השולחן ערוך ופוסק גם הרמב״ם. ממשיך הרמב״ם וכותב, במה דברים אמורים? בתחילת לימוד תלמודו של אדם. אבל אחרי שאדם מגדיל בחוכמה, ולא יהיה צריך לא ללמוד בתורה שבכתב, ולא לעסוק תלמיד בתורה שבעל פה, יקרא בעיתים מזומנים תורה שבכתב ודברי השמועה, כדי שלא ישתכח דבר מדברי דיני תורה, ויפנה כל ימיו לגמרא בלבד, לפי רוחב שיש בליבו וישוב דעתו. זאת אומרת, בתחילת הלימוד, עד שתהיה פיקח וזריז, ככה לשון של, של המדרש, עד שאדם יהיה פיקח וזריז בלימודו, אז אתה לומד באופן הזה, באופן שבו אתה לומד שליש, שליש, שליש. אבל אחרי שהאדם כבר בקיא בכל,
אז יפנה כל ימיו לגמרא, ולעיתים מזומנים יקרא חלק מהזמן תורה שבכתב, חלק מהתורה משניות. כך גם כותב הכסף משנה, זה דבר פשוט, שלגמרא צריך זמן רב, מה שאין כן למקרא ולמשנה, והיה סומכים העולם שאין משלשים. למה היום לא עושים שליש, שליש, שליש? ושאמרתי לכם, שאלתי ולא עניתם, אם אתם עושים שליש, שליש, שליש. אז אומר הכסף משנה, זאת אומרת, השולחן ערוך, על זה סומכים העולם שלא עושים שליש, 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 מכיוון שצריכים יותר זמן בלימוד גמרא, אבל צריך לזכור, מתי זה? רק אחרי שבתחילת הלימוד שלך למדת שליש, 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 כמו שרשי אומר, כמו שרשי כותב, כמו שכותב הרמב״ם, כמו שכותב השולחן ערוך. אבל כשיגדיל בחוכמה, אחרי שאתה כבר בקי, פיקח וזריז בכל הספרים, אחר כך אתה יכול את רוב ימיו, כל ימיו לגמרא, ועיתים מזומנים לתורה שבכתב ולתורה שבעל פה, שלא ישכח את מה שהוא למד. מאיפה המקור של הרמב״ם? אז גם מבין לזה מקור ממסכת במציא אתנו רבנן, העוסקים במקרא, מידה ואינה מידה. במשנה, מידה ונותן עליה שכר. בתלמוד, אין לך מידה גדולה מזו, ולעולם מברץ למשנה יותר מן התלמוד. זה גמרא מסכת במציא. אז כדי ליישב את שתי הגמרות, אלה ואלה, זאת שאומרת שליש, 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 זאת שאומרת תתמיד יותר בלימוד גמרא, אומר הרמב״ם, זה בתחילת לימודו, שליש, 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 וזה בסוף לימודו. למה אני שואל? אני כמה פעמים באתי לכיתות, לבתי ספר, שאלתי את התלמידים, מי פה למד את כל ה-24 ספרים? איך אומרים? אף אחד לא קם. מי למד פה את כל... מי למד פה את כל... למדתי שני פרקים בישעיהו, שלוש פרקים בירמיהו, שני פרקים ביחזקאל. זה נגד השולחן ערוך? נגד הרמב״ם? נגד הגמרא? מי יתיר לכם? לא, הספקנו בבגרות. בבגרות למדת קצת. ומה השאר? לבגרות אתה צריך ללמוד ולקדוש ברוך הוא לא צריך ללמוד. נמשיך. הר"ן כותב, יש כאלה שמסתמכים עליו, ולאו דווקא שישליש ימותיו בשווה, שהרי התלמוד צריך הזמן הרבה, אלא שייתן לכל אחד זמן כפי הראוי לו. יש מפרשים, שדברי הר"ן הם כמו הרמב״ם, זאת אומרת, בהמשך לימודו, ייתן לכל דבר שליש הראוי לו. על כן אומר תוספת בקידושין, על כן תיקן סדר רב אברהם גאון, כמו שאנו נוהגים בכל יום, קודם פסוקו דזמרה, לומר מקרא ומשנה וגמרא, הכוונה היא בקורבנות, יש לנו מקרא, זה הפסוקים של, של, של קורבנות, של תמיד ו... וקטורת, משנה, יש שם איזה משנת איזו מקומה, וגמרא, הבעיה וכו'. כן, וכן הוא בתוספות, לכן תקנו פסוקי התמיד, משנת איזו מקומן, וברייתא דרבי ישמעאל, כדי שאדם יהיה לו גם זה, גם זה וגם זה, כנגד כל חלקי נפשו שהוא צריך לתת להם את המזון שלהם. אבל כמו שאמרנו, דברי הר"ן בפשט מתפרשים רק בסוף לימודו. למה? כי הגמרא דייקה. הגמרא דייקה ואמרה, מדויק, אם זה יהיה בשנים ולא בימים, אז אתה יכול לפגוע בשליש, שליש, שליש. ותוספות אומר, אם זה בשבוע ולא בתוך אותו יום, פגעת בשליש, שליש, שליש. זאת אומרת שבתחילת הלימוד זה חובה. זה חובה. בהמשך זה לא חובה. אז באמת ראיתי מי שכותב, שמה שקרה פשוט, שבתחילת הלימוד, אדם לא למד כמו שצריך. ובסוף הלימוד, מה שקרה, כבר לא נעים לו. כך כותב הפרי מגדים.
הוא אומר שהבחורים אשר אומרים כי חרפה היא להם ללמוד בישיבה פרשה חומש עם רשי וקפיטול בנביאים וכתובים, קפיטול פסוקים, פרקים הכוונה, פרקים, זה בושה בשבילהם. כן? כשהם היו קטנים בתחילת לימודם, הם לא למדו שליש, שליש, שליש. גדלו, לא נעים להם ללמוד ישעיהו וירמיהו, זה לא כבוד בשבילהם. הם רוצים ללמוד גמרא. והתוצאה, הוא אומר, לו חכמו יסכילו, היו לומדים זה בראשונה מכל. כי בראשונה מכל, הוא חייב לדקדק שליש, שליש, שליש. כך גם כותב השולחן ערוך הרב, אדמור הזקן, וכך כותב המשנה ברורה, חייב אדם ללמוד בכל יום תורה שבכתב, הוא התנך. סימן קוף נון ה', ככה זה חשוב. והמשנה ברורה, כל אחד יודע, זה כמובן החפץ חיים. אז יש לו ספר שבו הוא כותב את הדברים בצורה ברורה, ספר ליקוטי אמרים, כותב החפץ חיים. לא קורא לכם את כל לשונו, אבל תמצית דבריו. בוודאי צריך כל איש ישראל ללמוד בכל שבוע פרשה ופירושה לפי כוח שכלו. ומה שנהגו בכל ישראל לקרוא שני המקרא ואחת תרגום, היינו מפני שעל ידי זה יתבונן במקרא ויתן לב להבין. אבל אם לא השיג ידיעה על ידי זה, הוא קרא ולא קלט, חייב להתבונן ולדעת, ואז יהיה נכשל לו שלמד מקרא. אתה לא קורא איזה פסוק, לא הבנת, חייב להסתכל ברשי, ברמב"ן, באור החיים, באבן עזרא, עד שתבין. כן? גם נכון לקבוע את ללמוד נביאים כתובים שגם הם ניתנו למשה בסיני. חפץ חיים. וכן בלימוד המשנה ייזהר כל איש בישראל שידע כל השיטה סדרי משנה כפי שכלו ובינתו, שבוודאי ישאלו לאדם עליהם לעתיד לבוא. אדם יבוא לשמיים אחרי 120, שאלו אותו מסכת ברכות, נו תגיד בעל פה. נו מה עם שבת? תתחיל. וערובין? מה לא למדת ערובין? ומה עם פסחים? ויום המה? כולם צריך לדעת. ואחרי שזיכהו הקדוש ברוך הוא להתחדד מקרא ומשנה, יראה להתחזק וללמוד גם גמרא, שבה נתבררה כל משנה בטעמיה והלכותיה. נו, חפץ חיים, חפץ חיים כידוע זה משנה ברורה, זה אותו אחד, כן? הוא כותב לנו, הדברים האלה דברים ברורים. אז אם מישהו, מי ששומע אותנו עכשיו, בקהל הקדוש הזה, ולא בקי בספר דניאל, או שלא בקי בספר הושע, או שלא בקי ביחזקאל, או בנחמיה חס ושלום, לא מדבר על עזרה, השם ירחם, תרוצו מהר. תרוצו מהר להיות בקיאים בכל 24 ספרים, שתהיו בקיאים, פיקחים וזריזים בהם. זה ניתן לעם ישראל הציווי הזה בעת נתינת מתן תורה. וזה כל ספר שאתה לומד, זה כמו תכשיט. מה זה תכשיט? רוחני כמובן. אדם יבוא לשמיים, יגידו לו, חביבי, חסר לך כתר. חסר לך תכשיט רוחני. למה? אדם יושב בלי תכשיט רוחני, לא חבל. זה דבר שמאוד חשוב, צריך לעשות כל מאמץ לתקן אותו. אני אומר את זה כי תכף נראה כמה הדבר הזה חמור. אקרא לכם את לשון אשלה. אשלה כותב שהוא היה פעם באיזה מקום. חי ראשי, אומר אשלה, בזוכרי כי בזוכרי נחתכו בני מעי. ככה. בעוברי מפרנקפורט לקריית קודש פוזנה, הלכתי דרך ים ועברתי בקריית קודש אמסטרדם. ומצאתי שם אנשים חשובים והרבה תלמידי חכמים מהם, והייתי בבתי מדרשות שלהם אשר לכל אחד מחיצה בפני עצמו, וראיתי שהקטנים לומדים המקרא מבראשית על עיני כל ישראל, ואחר כך כל ה-24, זאת אומרת כל ספרי, 24 ספרי נביאים כתובים, ואחר כך כל המשניות, וכשנעשה גדול,
אז מתחיל ללמוד הגמרא, פירוש, תוספות, וגדלו והצליחו. גם עשו פרי. ואנוכי אומר השלה הקדוש, ואנוכי בכיתי על זה. למה ועל מה לא יעשה כאן בארצנו? הלוואי שיתפשט המנהג הזה בכל תפוצות ישראל. כך כותב השלה הקדוש, כן? כי הקלקול שאנחנו מדברים, שאנשים לא בקיאים, הם לא בקיאים, תגיד, מה בכך לא בקיאים? לא בקיאים, הם לא מבינים מה התכלית של עם ישראל. הרי הנבואות זה דבר השם. דבר השם, השם מדבר עליך. מה אתה חושב, דבר עליך ישירות? הוא דיבר לישעיהו בשבילך. הוא דיבר לירמיהו בשבילך. הוא דיבר להושיע בשבילך. אתה לא רוצה לשמוע מה שאמרו לך? לא חבל? זה דבר השם. איך אדם יכול להגיד, אני... ואם אדם לא יודע דבר השם, איך הוא יודע איך לקבל החלטות? אם אדם יודע דבר השם, אז הוא יודע. יודע מה היעד, לאיפה אתה הולך, איפה באת, יודע. והרבה בלבולים כאלה שאנשים לפעמים טועים בהם, זה מחמד שלא לא, היתו אוזנם לשמוע את כל השם הדובר בהם. הדבר הזה הוא חשוב מאוד. בתוספות אומר רבנו תם והרמ"א מביא את דבריו, ויש אומרים שתלמוד בבלי שהוא בלול במקרא, במשנה וגמרא, אדם יוצא חובתו בשביל הכל. כן? וכאן על זה אנשים אומרים, אני לומד רק גמרא. ואם אני לומד רק גמרא, יש בה גם פסוקים קצת ומשניות מדי פעם. גמרא הרי מורכבת משנה וגמרא. יש משנה ויש גמרא ויש את הפסוקים פה ושם. ואני יוצא ידי חובה. וראיתי שהרב צורל כותב, לא הגיוני. כי גם אם תעבור על כל הפסוקים שנמצאים בכל השס כולו, לא תמצא את כל, את כל הנביאים. לא תמצא אותם. פסוק פה, פסוק פה, פסוק פה. מה, כל מה שנאמר למשה מסיני דרך עבדיו הנביאים, כנבואה שהוא צריכה לדורות, לא נדע אותה? אז נכון, חכמים, תקנו לנו רבות מהנבואות בהפטרות. אז גם ההפטרות, אדם צריך ללמוד אותם, להסתכל, להתבונן, לא להגיד, שמעתי, בעל קורא קרא, מפטיר קרא, לא, תלמד אותם. תלמד אותם כשאתה לומד שניים מכאן ואחרי תרגום, ואם אתה לא מבין, תסתכל רש"י, כי לא תמיד הכל פשוט. יש לפעמים מילים מורכבות, וצריך אדם להבין, להתבונן. אם לא יבין, איך ידע? וזה חלק מהחובה שמוטלת עלינו, הלימוד הזה. אומר ערוך השולחן שדברי רבנו תם הם רק אחרי שהאדם כבר בקי בכל ה-24 ספרים. זאת אומרת, לא מתחילת לימודו להתחיל ללמוד גמרא ובזה התפטר, כי זה ודאי לא עלה על דעת תוספות. שהרי תוספות בעצמו מקשה על רש"י. הרי בתחילת דבריו תוספות אומר, איך ייתכן, כמו שרש"י אומר, בשבוע אחד יומיים ככה, יומיים ככה, יומיים ככה. אין דבר, לא יכול להיות. אין מצב כזה. כי אז אולי זה לא יהיה מדויק אם הוא חלילה ייפטר באמצע השבוע. אז תוספות מדקדק שזה יהיה מדויק, אז הוא יגיד אחר כך, תלמד רק גמרא. אומר על זה ערוך השולחן, חייבים לומר שמה שתוספות אומר שבלימוד גמרא יוצאים ידי חובה, זה רק כאשר אדם כבר פעם אחת למד את הכל. רק אחרי שהוא למד את הכל, אז הוא יכול. כאן אומר הרוח שלנו, מי הוא בוודאי צריך ידע המקרא והמשנה, ורק אחר כך הוא יכול להסתמך על דעת התוספות. כך גם אומר השלה. השלה כותב, שבלימוד גמרא יש את הכל, ומכל מקום צריך האדם לראות שילמד תורה, נביאים וכתובים ומשנה ותלמוד, וילמד תורה שבכתב נביאים כתובים כסדר, זה אחר זה, לא פרקים נבחרים. ואחר כך תורה שבעל פה,
שתסיד המשנה, בזה אחר זה. וכל כך הרבה פעמים ילמד אותם עד שיהיו שגורים לו בעל פה. ואחר כך ילמד את הגמרא. כמו שהוא כותב, שהוא ראה אחר כך שעושים באמסטרדם. וכותב הבן שלו, הבן של השלה, רק מי שמילא קרסו ובקי בכל כף דלת ספרי הקודש, אז אין צריך לעסוק בכל יום שליש במקרא, כי תלמיד בבלי בלול מהכל. כן? אבל שלא לשום הלב ספרי המקרא להיות בקי בהם, חלילה להיות הלב. לבוא להגיד שאני נלמד רק גמרא ודרך זה אני נלמד את כל הפסוקים, חס ושלום, כותב על זה הבן של השלה. וכמו שאמרנו, כך הדבר הזה היה מאוד חמור בעיניו. כנגד כל מה שהזכרתי לכם עכשיו, היה בתקופת לפני כ-150-200 שנה, ויכוח גדול באירופה. מה היה הוויכוח? כשהתחיל תנועת ההשכלה, תנועת ההשכלה הייתה אומרת, אנחנו לומדים, אנחנו לא חלילה מתנתקים ממסורת ישראל, אבל אנחנו לומדים רק תנ"ך, רק זה. והחתם סופר, כשהוא ראה את הקלקול הגדול הזה, אז הוא אמר, מה, הם לומדים תנ"ך, כל אחד לפי דעתו, מה שנקרא תנ"ך בגובה העיניים, כל אחד לומד איך שהוא מבין, לא מחויב לדברי חז"ל, נוצר איזו בעיה. וכך נקרא לכם, כותב השבט הלוי, הרב אוזנר, אין ספק שבימי התנאים והלאה, הדרך היה ללמוד עם התלמידים כל תורה שבכתב ושבעל פה על הסדר, כמו שהזכרתי קודם. כן? אבל כבר מדורות וגם בדורנו אנו, רואים בעלי מקרא ובעלי תנ"ך רחוקים מאמונה, והם למכשול ולפוקה לבית ישראל, וגם מתערבים עם הגויים, הכוונה למשכילים האלה, כן? שלמדו רק את התנ"ך וזלזלו בדברי חז"ל בגמרא ובמדרשים. ולכן, באותה תקופה, מחקו את לימוד התנ"ך. הילד איך שהוא לומד, רק גמרא. מחקו, נעלם. אומר הרב אוזנר בשבט הלוי, אבל בוודאי צריך ללמוד עם התלמידים, תחילה מקרא וחלק מתנ"ך, ומכל מקום עיקר ויסוד ודגש על תורה שבעל פה, להיות בקיא בסור התורה שבעל פה ודרשתם. וכמובן שבמשך הזמן צריך להשלים כל התנ"ך. אף על פי שחכמנו אמרו שתחילת לימודו של אדם זה תורה שבכתב, ו-24 ספרים, הם שינו את הסדר. למה? כדי להילחם במשכילים, להילחם בהשכלה. להילחם בהשכלה שעשתה את העיקר רק את התנ"ך, ושזנחה לגמרי את התורה שבעל פה. כדי להילחם בהם, אז הם אמרו בתחילת הלימוד, תחיל התורה שבעל פה, כדי שהאדם ידע שעיקר זה דברי החכמים. אבל אומר הרב ווזנר, מרוב שאנחנו נלחמנו בהם, איבדנו לגמרי את 24 ספרים. נשכחו לגמרי מאיתנו. חייבים בהמשך הזמן למצוא את הזמן, ללמוד את זה. אבל איך כותב מה שקראנו קודם? הפרימיגדים, אבל הבחורים מתביישים ללמוד תנ"ך. אתה לומד תנ"ך, אתה לא רציני. כמו שכותב במסילת ישרים, בהקדמה. שמי שלומד ספרי מוסר, הוא חלוש הדעת. הוא לא יכול ללמוד גמרא עם תוספות, עם זה. כדי שנבין, אז כותב הנתיבות, נתיבות זה מי לנו מפולפל וחד חד, חד שכל כמו הנתיבות, בעל הנתיבות. כותב בצוואה, רבי יעקב מליסה, כן? הוא כותב את זה בצוואה שלו, לבנים שלו, יהיה לכם שיעור קבוע בכל יום למקרא ולמשנה, ואם כי אמרו חז"ל, תלמוד בבלי בלול מכולם, זה רק אחרי שהאדם כבר למד, מילאו קרסם במשנה, במקרא ובמשנה. ורק אחרי שהאדם מילא את קרסו במקרא ובמשנה, היה בקיא ב-24 ספרים,
רק אז אתה יכול לומר, אני למד גמרא ובזה כלול, כלול הכל. אבל לא כאשר אתה לא בקי ב-24 ספרים. תהיה בקי בכל 24, ורק אחר כך. מי אומר את זה? החריף ביותר, הבא לנתיבות. אוף, והקצות היו גאוני עולם, כן? בקיאים בכל שורה ברש"י, ובכל שורה בתוספות, ובכל שורה בראשונים, ובכל שורה בשולחן ערוך, ישר והפוך, מבינים את זה לעומק של העומק. לא היו מוחות כאלה חדים בעם ישראל כמו הצדיקים האלה. הוא אומר לך, הכל מתחיל שתמלא את כרסך במקרא ובמשנה. אחר כך תלמד בגמרא ושם הכל נמצא. ועל זה היה צועק, הזכרנו את האנשים האלה, שנגיד החתם סופר, שזה נגיד 200 שנה בערך. אבל זה לא רק לפני 200 שנה, זה הרבה לפני הצהרות האלה. המהר"ל שהיה כמעט 400 שנה, הוא כותב על הפסוק, בין 5 למקרא, בין 10 למשנה, בין 13 למצוות, בין 15 לתלמוד, כן? אומר, לא במקרה חכמנו אמרו את הסדר הזה, הכל כדי לתת לנער מסע כאשר יוכל שאת, כפי טבעו, וכמו שסדר השם יתברך, אוכל לילד חלב אמו, שהוא דבר מקובל אליו, ולא סדר לו מזונות שאלה לפי אורכו. הוא לא יכול לאכול לחם, אין לו שיניים. כל אחד, לפי משהו, נותנים לו. כן? כך קבעו חכמים, בין 5 למקרא, זה מה שמסוגל לקלוט. תן לו לגמרא, הוא יסתבך. ודבר זה יתקבל אל הנער, לפי כתיבו, ויגדל את שכלו גם כן. ומי שלמד, קיבל אותו חזק, יגדל יותר, ילמד משנה, שזה דבר לפי ערכו, אז בין 5 למקרא, בין 10 למשנה, 5 שנים הוא לומד רק מקרא. הכך, משנה. הוא כבר התחיל לייסד הבית בלומדו במקרא יקרי הדינים, הוא יסוד למשנה, ואחרי המשנה, יקרב למלאכת הקודש, התלמוד, שזה בין 15. אז יוכל לבנות מגדל, ראשו בשמיים, לא ייפול צרור ארצה, והכל על יסוד הקיים הוא המשנה שהיא ליסוד מוסד. אבל אחר כך הוא יכול ללמוד ולהפיל. מהר"ל לא צריך הסכמה מאף אחד. התורה שהוא כתב לפני מאות שנים, עד היום קיימת. זה המוסד, זה תורה, שהיא בנויה על יסודות איתנים, וכל קומה בנויה לתלפיות, ואז היא מחזיקה מאות שנים, ושום רוח סועה וסער לא מפילה אותה, מכיוון שהיא בנויה נכון, בצורה נכונה. אבל אם הדבר לא בנוי בצורה נכונה, זה בעיה. אז אומר, מי שלומד בצורה הזאת מלא כלי מלחמתה של תורה, והם לו כחיצים ביד גיבור, קולע לסערה ולא יחתי, לא יסור ממנו בשוכבו ובקומו, ואפילו בעת הליכתו לבית המרחץ, אשר הוא ערום מכל, הם יסובבנו ויבוננו ויצרונו תמיד מכל רע, ומן אחר צולג ומזיד, כאשר מדבקים התורה ויקרוב בפיהם ולבם מדבר בם. כך כותב המהר"ל. גם הגר"א כותב. הגר"א, כידוע לנו, עזב את וילנה, הגאון מווילנה, עזב את וילנה, והיה בדרך לארץ ישראל. בני משפחתו לא רצו לבוא איתו. צריך לזכור, הגר"א חי מתי? תף קוף, שזה 270 שנה בערך. 280 שנה. לא הרבה זמן. כשהוא עלה לארץ ישראל, הילדים שלו לא באו איתו. אשתו לא באה איתו. והוא כותב להם איגרת. באתי לבקש מכם שלא תצטערו כלל וכלל, כמו שהבטיחו לי אמיתית. הרי אנשים נוסעים בשביל ממון. אני נוסע לא בשביל ממון, אני נוסע לארץ הקדושה, שהכל מצפים לראותה חמדת כל ישראל, חמדת הללים התחתונים, ואני נוסע בשלום ברוך השם. זה איגרת ארוכה, הוא כותב לאשתו, איך היא תחנך את הילדים,
ולמען השם תדריכם בטוב ובנחת, גם תשגיח על בריאותם וזנם תמיד, שלא יחסר להם. ובהתחלה שילמדו מקרא, כל החומש, שיהיו רגילים כמעט על פה, והכל לא בלחץ. והכל יהיה בנחת, כי הלימוד אינו נקבע באדם, כי אם בישוב ובנחת, ותנו להם גם ממתקים, ותנו להם פרוטות וכיוצא בזה כדי למשוך אותם, אבל הכל בנחת. מי כותב את זה? הגאון, לאשתו, איך ללמד את הילדים שלו. לצערנו, הגאון לא הגיע, הגרל לא הגיע לארץ. בדרך הוא חזר, חזר חזרה לגלות, לווילנה, אבל תלמידיו זכו אחר כך לעלות לארץ ישראל, ועיקר היישוב בירושלים, תלמידי הגרא שבאו, הלכו בעקבותיו, והם כן זכו להגיע לארץ ישראל, זה הפרושים של ירושלים, זה תלמידי הגרא. גם החידה כותב, כן, שכשאדם לומד, יש סדר בלימוד, כותב בספר מדבר קדמות, החוכמה הראשונה שיהיה בקיא ב-24 ספרים, עם הנקודות והטעמים, ערוכים בכל ושמורים, זאת אומרת, ערוכים בכל ושמורים, שהם שמורים על השונו, וככה אדם בקיא בכל ה-24 ספרים. הוא כותב על זה השלה הקדוש, חי ראשי, ואם יתאספו ראשי גאוני ארץ יחד, ויעשו תיקון וסדר הלימוד כסדר הזה, להיות ליסוד מוסד ולחוק עולם בל יעבור, אין חפץ, אין ספק שחפץ השם בידיים יצלח, והלבבות יהיו מחודדים בתורת אמת, ביתר שאת וביתר עוז, והגאולה תקרב בזמן קריב. כך כותב השלה, הוא אומר, זה שהדברים לא מתוקנים כמו שצריך, צריך לעשות תיקון. שוב, השלה חי כמה עשרות שנים אחרי שולחן ערוך, לפני כמעט 400 שנה. זאת אומרת, התקלה הזאת היא תקלה שהיא לכל אורך הדורות, לא רק בתקופת המשכלה. גם בתקופת המהר"ל ובתקופת השל"א, שזו תקופה לפני 400 שנה. גם אז כבר היה את הקלקול הזה, שלא, שאנשים לא למדו את, את, ה, את הדברי הנביאים. עכשיו, למה זה כל כך נורא? כי זה חלק מהגלות. הרי כל דברי הנביאים, בלי יוצא מן הכלל, כולם מתנבאים על החזרה של עם ישראל לארץ ישראל, שהגלות זה עונש, שהגלות זה לא מקום טוב, שהגלות זה דבר מקולקל, שהקדוש ברוך הוא חורה אף השם בנו שהוא בגלות, כמו שאנחנו קוראים בקריאת שמע, דברי הנביאים מלאים מזה. דברי הנביאים מלאים מכל הדברים האלה. ובמיוחד, אמרתי לכם פעם, מי שיבדוק, אני עשיתי פעם בדיקה על זה, עברתי על כל, על כל ההפטרות. כל ההפטרות, מההפטרה הראשונה של בראשית, עד כל ההפטרות של החגים, עד כל ההפטרות של בדוק. רוב ההפטרות, אם אני זוכר נכון, למעלה מ-70% מההפטרות, עוסקות בגאולתם של ישראל, או בירושלים, או בית המקדש. עוסקות בענייני גאולה, לקטו חכמים את הנבואות האלה דווקא. נבואות שעוסקות בגאולתם של ישראל, והם קבעו אותם. ובשני וחמישי שאנחנו קוראים בתורה ולא קוראים הפטרה, במקום זה תקנונו ובא לציון גואל, ושבפשע ביעקב, זה פסוקים. ואני זאת בריתי אותם אמר השם, רוחי אשר עליך, אלה הפסוקים שאנחנו אומרים אותם במקום הפטרה. מכיוון שתקנו אותם בשני וחמישי, השאירו אותם בכל השבוע. זו הסיבה שבגלל במנחה בשבת, אנחנו אומרים ובא לציון, לא אומרים במנחה בשבת ובא לציון. כי אתה קורא בתורה, ואתה לא קורא הפטרה, אז מה, אני אשאיר אותך בלי גאולתם של ישראל? לא נזכיר לך את הגאולה של עם ישראל? קוראים, הובא לציון, במנחה בשבת, כדי להזכיר את הדבר הזה. עם ישראל שואף, מצפה, עיניו נשואות לגאולה. בשביל זה אנחנו קוראים כל פעם הובא לציון. לא כצפצוף הזרזיר והעורב. ולכן גם ברכות ההפטרה הן ברכות שבדיוק מדברות על זה. על מלכות ודוד משיחך, משמח ציון בבניה, ודבר אחד מדברך אחור לא ישוב רקם. כדי לומר לך, תשים לב לא רק להפטרה,
אלא גם לברכות ההפטרה. שברכות ההפטרה הן ברכות שכולם עסוקות בהבנה שאתה לא קורא פה מילים ואתה יוצא ידי חובה, או שהעולה יקרא את המילים ואתה יוצא ידי חובה, אלא כל המילים האלה הן נבואות שצריכות להתקיים. ודבר אחד מדבריך, אחור לישוב וקם, בשביל זה אתה קורא, תתבונן. תתבונן בכל הפטרה והפטרה, לפחות, זה מינימום. כשאתה קורא שתיים וקראת תרגום, תלמד את ההפטרה. כי הפסוקים הם יותר בעברית קלה, ההפטרות הן לפעמים בעברית הרבה יותר מסובכת. זה משל, זה פירושים, זה צריך להתבונן בהם. כך כותב אחד הפירושים שכותב הנציב, מה הכוונה שאדם יהיה בקי ב-24 ספרים? אומר, ומה היה, איך חכמים למדו לפני שנכתבו 24 ספרים? אז הוא אומר, הכוונה היא שאדם צריך להיות בקי להבין, שיזריז לדעת איך לפפת הכתובים ולהשכיל מהם חוכמות ומוסרים ומידות טובות לפי הנדרש ממנו באותה שעה. וכל אחד, לפי ערך חוכמתו, ככה הרגשתו. זאת אומרת, אומר הנציב, שכשאתה לומד את הספרים, תקשיב כאילו הדברים מדוברים אליך. כשאתה קורא את המילים שאומר ישעיהו, אל תחשוב שזה דיבור שנאמר אז ואני לומד אותו לדעת מה אמרו אז. לא ככה תקשיב. אומר הנציב, אתה לומד את הדברים, תחשוב, הנה דבר השם מדבר אליי. רוח השם דיבר בי. ומילתו הלשוני. ככה אדם צריך ללמוד. אם אדם לומד ככה את הנביאים, אז הוא פתאום נחרד, השם מדבר אליי. הרי גם בזמן ישעיהו, כשישעיהו הסתובב ברחובות ירושלים ואמר את דברי הנבואה, אנשים לא שמעו דבר השם מדבר, שמעו דברי ירמיהו, דברי ישעיהו, דברי הנביאים המסתובבים ירושלים שמעו. הם שמעו את זה מפי בשר ודם. רק הם ידעו שהאדם הזה שמדבר הוא נביא אמת. הוא נביא אמת ואמרו, הנה זה דבר השם. אז מה ההבדל אם אתה שומע את זה מירמיהו בעצמו, אם אתה קורא את זה בספר? זה דבר השם, זה דבר השם. כמו ששמעת את ירמיה, הבנת שזה השם שלח אותו, והוא מביא את דבר השם, לכן קרא השם את שמו נביא, הוא מביא, בורא ניב ושפתיים. השם בורא את הנבואה בפוך, בתוך פיו של הנביא. כן? אז אם אתה מבין את זה, אז גם היום, זה דיבור שהשם מדבר אליך. להזכיר שוב מה שאמרנו בתחילה, הנבואות שנמצאות בידינו, הן נבואות שהן דבר השם אלינו. כי נבואה שנצריכה לדורות נכתבה, מה שלא נצריך לדורות לא נכתב. וכן, וגם ספר דברי הימים. ספר דברי הימים, אדם עלול לקרוא לפעמים, יגיד, יש פה רשימות ארוכות של שמות, מה זה? כל שם שמוזכר, יש לו משמעות. יש לו משמעות. אז פעם שאלו אותי, מה אכפת לי? בספר נחמיה כתוב, שכשבני ישראל עולים מבבל, אז סופרים שם לא רק את אלה שעולים, סופרים גם כמה סוסים, גם כמה חמורים, גם כמה גמלים. תגיד, מה אכפת לי כמה חמורים עלו מבבל? למי זה חשוב? למי זה חשוב? 272 חמורים. אם 273, אז מה קרה? מהי נפקמינה? שמעתי פעם פירוש אומר, זה נפקמינה אדירה. כי על גבי החמורים האלה נעשה קידוש השם בעולם. שלפני שהחמורים האלה עלו, יחד עם כל ה-42,000 עולים, אמר החשברוש, אלוקים הבטיח, לא מקיים. הבטיח, לא מקיים. אבל כשעולים העולים לארץ ישראל, כל העולם רואה, הנה אלוקים הבטיח, ביד
ירמיהו הנביא, ואמר 70 שנה, הנה זה קורה. אז מי גרם את הקידוש השם? ה-270 וכמה חמורים מהם. גם הם חלק, ברור שלא הם לבד, יחד עם כל העולים לעם ישראל. אז זה דבר מאוד מאוד חשוב. אז מה שאמרנו כעת זה שיעור הלכה למעשה. אני רוצה לסיים ברשותכם, בדבר קטן, דיבר איתי הרב יעקב שפירא, שאנחנו כולנו מכירים אותו, שכננו, שכן של הרב, שהם עושים בישיבת מרכז הרב, רוצים להרחיב, ברוך השם, השתבח שמו, יש כל כך הרבה אנשים שרוצים ללמוד תורה וידבק בתורה, והם עושים שמה, הם רוצים להרחיב את הישיבה. אני למדתי בישיבה, ואני חייב את תורתי לישיבה, אז אני רוצה לחזק מפה את הישיבה, את ישיבת מרכז הרב, את ראש הישיבה, את לומדיה, שהם רוצים להרחיב את הישיבה, הרחיב עם מקום ההולך, היא רצון שירבו גבולם התלמידים וילמדו תלמידיהם עוד ועוד תלמידים, כי כל מה שבונים שמה זה לא בונים רק בעצמם, אלא בונים בכלל ישראל כולו. אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויעדיל.